אנחנו נדבר איתכם על 5 מניות מאוד גדולות ומשמעותיות שנמצאות בנקודה טכנית מעניינת. אז קודם כל נתחיל עם ויזה שפרצה את ממוצע 150 עם ווליום מאוד משמעותי. ויזה מסקטור הפיננסים, שהרבה מאוד אנליסטים מעריכים שבשנת 2026 הסקטור הזה יפרח וישגשג, אז מחר עולה סרטון על הסקטורים ועל תחזיות האנליסטים. בינתיים ויזה נמצאת לדעתי בנקודה מאוד מעניינת, כל עוד היא שומרת על ממוצע ה-150. כנ"ל מאסטרקארד, שגם היא באותה נקודה, הן זזות די דומה, כל עוד הן שומרות על ממוצע ה-150, לגמרי בנקודה מעניינת. אז עכשיו אני רוצה לדבר על ברודקום שיש לה פה תמיכה מאוד משמעותית, היא עולה, נוגעת, עולה, נוגעת, עולה, נוגעת. פה אנחנו רואים שהמשקיעים נכנסו בווליום מאוד מאוד חזק, מאוד משמעותי. אנחנו יכולים לראות שבסוף ברודקום חטפה פה מאוד על הדיווח תוצאות, אבל מסתובבת, ולדעתי כל עוד היא שומרת על הנקודת תמיכה הזאת, 320, נקודה מאוד מעניינת. NVIDIA בשונה מברודקום, ל-NVIDIA יש פה התנגדות קריטית. אם NVIDIA פורצת את ההתנגדות הזאת, לדעתי גם נקודת כניסה מאוד משמעותית, כל עוד היא תפרוץ ותשמור פה על התמיכה הזאת, גם NVIDIA בנקודה קריטית. אמזון, שאמזון אנחנו רואים שנגעה פה בתמיכה שיש לה, נגעה בממוצע 150, פרצה פה, ועכשיו אנחנו יכולים לראות שאמזון גם היא יש לה התנגדות, שאם היא תעבור אותה ותשמור עליה לגמרי בנקודה מעניינת. אני מתן, אני לא יועץ פיננסי, כל מה שאתם רואים פה על דעתי בלבד, איננו המלצה על פעולה ואיננו ייעוץ פיננסי, אני מנתח מניות ללא הייפ על בסיס נתונים, אם זה מעניין אתכם, מוזמנים להמשיך לעקוב. תודה רבה.